נערות שלנו עופים ונהנים עם המדיאן. היום אנחנו מארחים שני חברים שלנו מהחינוך ביתי. מתן. זה מתן. היום אנחנו הולכים להכין גלידות ארטיק של לוטוס. לוטוס כזה, וזה הולך מה זה מגיע, אז בואו נתחיל. צריך לשים את השמנים בתוכה. להצפה. קדימה ליאן. וקח אותה. ופודינג גוונים. תוסיף. לא, לאט לאט. וחצי כוס חלב ככה. חצי כוס חלב. מקציפים. חכי, את נראה מובילה שפנתי. אוקיי, אז הקצפת שלנו מוכנה. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מסדרים לוטוס על המגש. מה? זה לא נראה כמו... אז כמו מה זה נראה לך? לוטוס אחד פה, אבל לא צמוד מדי. מה? זילוף? עכשיו הולכת לזלף קצפת על העוגיות בצורה כזו. מעל זה אנחנו נשים מקל, נזלף עוד טיפה מעל ושמים את שמים פשוט מעל. תסתכלו. שים ככה. הארטיקים שלנו. עכשיו אנחנו צריכים להכניס את זה להקפיא גלידה, 3 שעות ומעלה. תורתי! 3 שעות ומעלה. אחרי שמקציאים את זה אחרי 3 שעות ומעלה, לוקחים את הממרח לוטוס, ממיסים אותו אם צריך, וטובלים ארטיקים בתוך הממרח לוטוס, שמים אותו עוד הפעם על המגש, מכניסים למקפיא, וזהו, לא יכולים. בים. ונתראה כשזה יהיה מספיק קפוא. ביחד עם בטטה שיש. אז זה מוכן, כמו שאתם רואים. זה כבר קפוא. עכשיו אפשר לטבול את זה בתוך הממרח לוטוס. אנחנו המסנו אותו בעצם, הוא נוזלי. כי הוא היה ממש קפוא. רגע אחד. אפשר גם לטבול בנוטלה. או במה שאתם רוצים, אפשר גם בחמד זבונים. וואו! אוקיי, אז זה הארטיקים שלנו. זה עם נוטלה. במקפיא. זה עם נוטלה, כי לא היה מספיק. אפשר לעשות את זה כמובן בלי כלום, פשוט בלי ממרח לוטוס, אפשר לעשות הכל נוטלה שונה.
עכשיו אנחנו אפשר לעשות גם בחמת בוטנים. במקפיא. בחמת בוטנים ולוטוס. אהבתם את הסרטון? אהבתם את המתכון? תנסו.